זה אייפון רגיל, אבל עשו לו איזשהו ציפוי פנימי בעידוי, והוא פשוט אטום למים. יכול להכניס אותו, הוא עובד לגמרי, כרגיל. אפשר לטעון אותו, אפשר לנגן איתו, אפשר לעשות אותו, ממש עובד כרגיל. לנגן אפילו מוזיקה. Can you put it in the water? I wanna go for a ride. Hop in the music. Still works, it just lowers the pressure on the speakers a little bit. Sorry, let me take my hand out. Okay. שימו לב, זה פשוט אייפון והוא בתוכו. השפרה קוראים HZO.